צהל. עכשיו בגלי צהל, טלי מורנו ואמיר בר שלום. אוקיי, חזרנו, ואני חפרתי ודיברתי וניסיתי לעשות הקדמה לקראת הרעיון, ובסוף היינו חייבים לצאת להפסקה, אז אנחנו נפנה ישר לחברת הכנסת רות וסרמן לנדה מכחול לבן, לשעבר דיפלומטית במצרים. בוקר טוב. בוקר אור לכם, לטלי ולאמיר, בוקר אור. בוקר טוב, אז אנחנו רוצים לחזור אלייך לכובעך הקודם כדיפלומטית במצרים, היית שם הרבה מאוד שנים. סגנית שגריר לדעתי, נפגשנו שהיית סגנית שגריר, נכון? נכון, והייתי שם 3 שנים. והחפירה הקודמת שלי נהגה בעצם באמת לשינוי שעובר בשכנות, אצל השכנות שלנו במדינות ערב, בהבנה שיש פה איזשהו אויב משותף שהולך וגדל ומתעצם ולא מסתיר את הכוונות שלו, וגם האינטרסים שלהן משתנות. עד כמה את מזהה את זה? קודם כל אני מזהה את זה כבר לא מעט זמן. זה התחיל קצת לפני הסכמי אברהם, בוודאי במצרים, אבל מה שמדהים לראות בשנה וחצי האחרונות, אלה שינויי עומק, דברים שאני אישית לא חשבתי שאני אראה, ואני מדברת על ספרי הלימוד. יש שוני שאנחנו עדיין לא ערים לו באופן מאוד מאוד פומבי או בפרופיל. ספרי הלימוד איפה? במצרים. ממש דבר שאת יודעת, כל המצרים וההנהגה המצרית הייתה מאוד מאוד שמרנית בכל מה שנוגע לנורמליזציה. וכל הסכמי אברהם, כל הפתיחות הזאת היחסית למדינות ערב, סוג של הורידה את המשקל מהכתפיים של מצרים. שהיא היחידה, כן. בדיוק. ואני חושבת שמצרים היא סוג של סמן גם למדינות אחרות במזרח התיכון ובמרחב באופן כללי, כי היא הייתה מאותן מדינות שהן מצד אחד ממש קידמו שלום עם מדינת ישראל, אבל מצד שני היו מאוד מאוד שמרניות בהקשר של הנורמליזציה. 40 שנות שלום לא הביאו שלום חם, ולאחרונה זה לא שפתאום כל הרחוב המצרי אוהד ואוהב את ישראל, ממש לא, אבל השינויים הם שינויי עומק, ובאמת כאלה שחשבתי שלא יהיו, ואלה דברים מאוד מיוחדים לראות את זה למי שמעמיק. ואני חושבת שזה גם תולדה של הסכמי אברהם, חד משמעית. תראי, זה משפט נורא נכון, בוא נתעכב עליו רגע. הורדת הלחץ הזו מהכתפיים המצריות ביחסים שלה עם ישראל, אם יש איזשהו אפקט דרמטי שהסכמי הנורמליזציה האלה חוללו, זה בהחלט במצרים, בתוך כל הסיפור המזרח תיכוני. הם כבר לא אבנגרד, הם לא החלוץ לפני המחנה, זה כבר חזית רחבה. בדיוק, אמרת בוק. את המשפט, וזה ממש מורגש. היו שם תקסים של לזכר השואה שמעולם לא היו. אמנם הם הובלו על ידי השגרירות האמריקאית, אבל זה משהו שקיבל אור ירוק להתקיים בקהיר. לא היה דבר כזה עשרות שנים. דברים שלא היו פתאום קורים, וזה אגב לא רק במצרים, גם בערב הסעודית, וזה ככה יותר רגיש, יותר פתאום קוראים, הם לא, זה לא טבו לחלוטין, כבר יש ניצנים והם מבשרים על משהו אופטימי, לא הכל ורוד, לא פתאום הכל ישתנה בבת אחת, אבל כן אני חשה בהם ולא מהיום. אז בואו ניקח את זה עוד שלב קדימה. כל השינויים האלה שמתרחשים סביבנו ומשפיעים עלינו באופן ישיר ונוגעים לנו באופן ישיר, תופסים את ישראל במצב פוליטי כל כך שברירי. זאת אומרת, יש איזושהי תחושה שבאמת אנחנו עלולים בגלל המצב בתוכנו לפספס פה איזו הזדמנות היסטורית ולנצל אותה כדי לעשות פה חיבורים הרבה יותר גדולים. איך את מרגישה עם זה? תראי, אני רוצה להאמין כל הנהגה שתהיה פה, וגם אם היא זמנית, תדע לנצל ולמנף את ההזדמנויות האלה. אסור לנו בשום פנים ואופן לפספס אותן. אלה לא שינויים שקורים בין רגע, זה דברים שמבשילים לאורך זמן, דברים שבאמת התחילו הרבה לפני הסכמי אברהם, יצאו אל האור
על ידי מנהיגים אחרים בכלל, טראמפ ונתניהו, ואפשר לומר את זה, ואני אומרת את זה גם בצורה שמוכירה את השינוי העמוק הזה, ואת ממש שינוי בכללי המשחק, באזור כולו, במרחב כולו. והיום יש הנהגה אחרת, גם אם היא זמנית ותהה, בעזרת השם, גם אחרי הבחירות, אבל אסור לנו... אבל יש קושי, אני שואלת אותך כמי שהייתה... כמי שהייתה בתפקיד כדיפלומטית ישראלית במדינה ערבית, יש איזשהו, מה האפקט היומיומי שלכם כדיפלומטים, כשזה המצב הרגיש בין המדינה שלך, שהיא נמצאת במצב פוליטי רגיש, ביחסים עם מדינה שממש צריך להיזהר, לא לשבור את היחסים? אז תראי, בכלל במדינות ערב, הם לפעמים, יש אי-הבנה, לפעמים קטנה ולפעמים קטנה פחות, לגבי איזו אמרה שנאמרת במיוחד בתקופת זה לא שאנחנו יכולים לשלוט בכל מה שכל פוליטיקאי אצלנו, כמו שאתם יודעים היטב, אומר. והם מאוד מאוד רגישים לזה, וזה באמת רגיש. יכולים להיות לזה אימפקטים וכל מיני השפעות לא רצויות. ועם זאת, אני רוצה להאמין, עוד פעם, מדובר פה בשינויים שהם לא רק גיאו-אסטרטגיים, הם לא רק ביטחוניים, הם פוטנציאל שמשנה כללי משחק ברמה הטכנולוגית, הכלכלית, הרפואית. זה משנה את כל המערך, את כל הלוח שחמט, אם תרפי, של המרחב כולו. ופה, באמת, אני מקווה שהאחריות האישית של מנהיגים שלנו, לא משנה מאיזה כיוון של המפה הפוליטית, ייקחו בחשבון, למרות שאת יודעת, אין לנו שליטה על כל מה שכולם אומרים, אבל יש רגישות, והם כן שמים לב. רות, עד כמה את מרגישה... עד כמה את מרגישה לצורך העניין שהתהליך הזה שאנחנו רואים, נכון, הסכמי אברהם יצרו פה את השינוי הטקטוני הזה, אני חושב שהשינוי טקטוני זה משהו שהוא קצת, זה הוא הרבה יותר עמוק משינוי גיאו-אסטרטגי, אבל עד כמה את מרגישה שלצורך העניין סעודיה בהקשר הזה, וכמובן מצרים מיד אחריה, עשו את כל המהלך הזה באופן עצמאי, בלי להזדקק לתיווך האמריקאי, אני מדבר כרגע בהתקרבות לישראל, כי אנחנו יודעים איך התחילה מערכת היחסים בין ביידן לערב הסעודית. אז תראה, אמיר, השאלה היא מדהימה, היא חשובה והיא מעמיקה, כי היחסים הרי, כמו שאתה יודע, עם ארצות הברית, הם מאוד מאוד אמביוולנטיים. יש ירידות, יש עליות, בוודאי עכשיו עם המשטר הנוכחי, הממשל לכאורה יותר ליברלי, שמאוד מאוד בעייתי גם בסעודיה, ואגב גם במצרים, כי מאוד מבקרים את המשטר במצרים על הפרת זכויות אדם וכיוצא בזה, והם כמובן... הם זוכרים מה קרה ב-2011 שמשכו את השטיח למובארק, איך זה נגמר עם מורסי והאחים המוסלמים, וברית קהיר ארדואן? אז לא רק זה, אני אגיד אפילו יותר מזה, הם זוכרים ולא ישכחו לעולם את האירוח של האחים המוסלמים בוושינגטון על ידי ממשל דמוקרטי אומנם אחר, אבל לא כל כך שונה, ולא ישכחו את זה. כלומר, יש להם יחס אמביוולנטי לארצות הברית. אז מחד, יש מתנות במרכאות כפולות והמון עזרה שהם רואים כסוג של מתנה בסוף התהליכים הללו של הסכמי אברהם ושיתוף פעולה אזורי וכיוצא בזה, כי כולנו מבינים שיש פה עניין של רוצים יציבות אזורית, גם ארצות הברית, במידה לא מבוטלת כמובן, אבל גם מדינות האזור, ושהיא מוכנה לשלם מחיר על כך. מצד שני, הן לא מוכנות לשלם את כל המחירים, ומה שהכי מעניין זה שהן מוכנות לקחת בריאתי את הצעד המכריע הזה לכיוון נורמליזציה, או לפחות חלקית, גם בלי ארצות הברית, משום שכרגע משחקים פה אינטרסים מובטים. וזה מה שמעניין, אתה קראת לזה טקטוני, אתה יודע מה? אני זורמת איתך. זאת הטקטוניות שבדבר, וזה מאוד מאוד מרתק לראות את זה בשביל ערביסט, או אדם שככה חווה את זה מקרוב, זה פשוט מדהים. עם כל הכבוד לאירועים הטקטוניים, לא נסיים בלי מילה על הפוליטיקה הישראלית, שהיא טקטונית בעצמה. אני רוצה לשאול אותך, מה דעתך על... היא רדיואקטיבית. בדיוק, מקרינה. על הדיבורים על חיבורים בפוליטיקה הישראלית, מה עמדתך בעניין הזה של מי שקורא אולי לחיבור בין כחול לבן לבין תקווה חדשה? תראה,
תראי, אני יודעת בגדול שנבחנות כל מיני אופציות, שום דבר עדיין לא סגור. החשיבות היא באמת לייצר משהו יציב ורחב, אבל באמת אין לי בשורה עדיין לתת שהיא רלוונטית, היא ממש מוחשית. את בעד, את נגד, מה עמדתך? אני בעד איזשהו מרחב שייתן יציבות פוליטית. הרגע דיברנו על היעדרה. לא, כשאנחנו מדברים על חיבורים, את בעד חיבור של כחול לבן עם עוד מפלגה? אני חושבת שבסופו של דבר, כדי להתרחב ולייצר בסיס אלקטורלי מוצק, חשוב שיהיו... יהיו חיבורים. אז מי בעינייך החיבור הטבעי לכחול לבן? חיבורים שהם גם תואמים את האידיאולוגיה, וכמובן בהנהגתו של בני גנץ, שהוא ה... תראי, אני כמובן... בוא נהיה ספציפיים. גדעון סער, כן, יועז הנדל, לא? לא, לא, אני ממש... כן, יועז הנדל כבר יש וטו. אין לי שום כוונה להיכנס לשמות, ואני הבן אדם... לא, אבל לנו כן. את המידע. אני בעד חיבורים שיוכלו לצקת איזשהו מרחב אלקטורלי רחב יותר עבור המפלגה, תחת ההנהגה של בני גנץ, וגם מדובר פה באיזושהי התאמה, צריכה להיות התאמה רעיונית עבור מדינת ישראל, עבור הביטחון, עבור כל הדברים שנדרשים פה. כמו שאמרתם, החוסר יציבות הפוליטית, יש לה השלכות מרחיקות לכת, וזה דבר שהוא לא... איזה מספר את ברשימה של כחול לבן? 10. אוקיי, אז את ממש גבולית. איפה היית רוצה לראות את עצמך? אני אישית לא מרגישה גבולית, אני מרגישה שיש לי... לא, מבחינת סקרי המנדטים, זו הכוונה. אני מאוד רוצה להמשיך את השליחות שלי. אני הובלתי מאבקים, גם ציבוריים, גם תחבורתיים, גם... אני אישית באופן, אמיר מכיר כל החיים, כל הנושא של לכידות חברתית והנושא של ביטחון פנים... זה משהו שהוא מאוד מאוד קרוב לליבי. באופן ספציפי נגעתי במיגור האלימות והפשיעה בחברה הערבית. אני חושבת שזה משהו שהממשלה בשנה האחרונה ניסתה לעבוד עליו ולמגר. יש לנו עוד אתגר לא פשוט. זאת אומרת, היית רוצה להיות בתפקיד השרה לביטחון הפנים. כשתהיה שרה לביטחון הפנים, זה קודם כל כבר חידוש מרענן, אני חייבת להודות. בינינו, הלוואי, אבל אני רוצה להגיד שיש לי עוד דבר או שניים ללמוד גם בהקשר הזה. תדעת שזה בפוליטיקה הישראלית, זה כיסא מפלט. זה היה, אני חושבת שיש שינוי לגבי הנושא הזה, ויש חישוב מצלול מחדש לגבי עד כמה ביטחון הפנים הוא בעצם חלק מהחוסן הלאומי של המדינה. ובבקשה, טלי ואמיר, תזכרו ותראיינו אותי אותם אחרי הבחירות. יש לי תחושה שהנושא של ביטחון הפנים הולך להיות משהו מאוד מאוד מרכזי בשיח הפוליטי והמדיני במדינה. זו דעתי. אנחנו מסכימים. כבר עכשיו, חברת הכנסת רות וסרמן לנדה, כחול לבן, מי שהייתה דיפלומטית במצרים, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה גם, יום טוב. ואתה יודע, אמיר, יש לי תחושה, אתה יודע, לקראת הביקור, שמגיע נשיא ארצות הברית, לא משנה כרגע מי, איזשהו נשיא, ואומר, אוקיי, אני עומד להגיע,